באביב 1944 הוצעדו 50 אסירות יהודיות בשיירה לכיוון תאי הגזים. הצועדות ששהו במחנה מזה מספר חודשים היו משוכנעות שהן נשלחות אל מותן ודרכן הייתה מלווה בנהי נורא. לתדהמתן עם מגיען לתא הגזים במקום לקבל הוראה להתפשט ולהיכנס אליו פקדו עליהן אנשי האס אס שליוו אותן לקחת עימן 50 עגלות תינוקות ריקות ולהסיען למתחם קומנדו קנדה לצורך משלוח לאימהות גרמניות בגרמניה. תגובתן הראשונית של הנשים הייתה הקלה עצומה על כך שהן לא תירצחנה, לפחות לא באותו היום. אולם מיד לאחר תגובה אנושית אינסטינקטיבית זו, עפפה אותן הזוועה. הנשים היו צעירות, חלקן אימהות, והן צוו להוביל בלב בירקנאו שיירה של עשרות עגלות תינוקות ריקות. האמהות שילדיהן הושארו במחבוא נזכרו בגעגוע בילדיהן. האמהות שילדיהן נרצחו בבירקנאו חשו כאב מחריד, ואנשים שעדיין לא היו להן ילדים סמכו על כך, והודו לאלוהים על שהן לא תצטרכנה לדעת את הסבל שבלב האחרות. שמי דוקטור נעמה שיק, אני היסטוריונית המתמחה בתקופת השואה ובעיקר בנשים בשואה. מחקריי עוסקים בנשים במחנות הריכוז ובעיקר במחנה אושוויץ בירקנאו, בטראומה ובעדויות. אני מרצה ומנהלת את מחלקת פיתוח למידה מקוונת ביד ושם ובעלת פרסומים בחקר נשים ושואה. ספרי, בצריכות אלמות, עוסק בחייהן של נשים יהודיות ומחנה הריכוז וההשמדה, אושוויץ בירקנאו, בשנים 1942-1945. הוא מהווה מונוגרפיה ראשונה מסוגה, על מקום יחיד, בזמן ובמקום, שהאור המת המוקרן ממנו, משפיע על שורדיו, בניהם ובנותיהם, והחברה בכללותה. הספר מהווה מחקר חלוצי ופורץ דרך ביחס לנשים היהודיות במחנה, חייהן באושוויץ בירקנאו וייחוד ההתנסות הנשית בו, שנבע משילוב של ראיית העולם הנאצית, הפיזיולוגיה הנשית ומגדר. באופן עמוק, רחב וחדשני, הוא בוחן את חייהן במחנה. את נושאי האובדן ומאבקי ההישרדות, המחזור החודשי והריונות, הניצול המיני, יחסי אמהות ובנות, מערכות היחסים בין האסירות, נשים בתנועת המחתרת במחנה, השחרור הוא שאלת החזרה לחיים. כבת לאב שורד אושוויץ בקיבוץ שרוב חבריו וחברותיו היו אף הם שורדי אותו מחנה וסיפרו סיפורים שונים, מקור הידע הראשוני שלי בנושא היה ארץ לא מודעת של מונדות רבות המורכבות מהיסטוריה שבעל פה. מאחר שמגדר לא היה מושג נהיר לי בתקופה זו, לא השכלתי לשרטט קו מפריד בין ההתנסות הגברית לזו הנשית במחנה. בספר אראה שחיי הנשים במחנה אופיינו בשתי התנסויות השזורות זו בזו. הראשונה, מקורה במציאות המרסקת של המחנה, התנסות כלל-אנושית משותפת לגברים ולנשים יהודים כאחד. היא הורכבה מחוויות קשות של תהליכי דה-הומניזציה וריסוק העני. לא בדיוק חיה, אך גם לא לגמרי מתה, תיארה איזבלה לייטנר את התופעה הקיצונית שבהפיכה למוזלמן. ההתנסות השנייה הייתה בעלת מאפיינים מגדריים מובהקים, ונבעה מהם ומהאידיאולוגיה הנאצית. בספר אראה מה פירוש להיות אישה יהודייה באושוויץ.